שלום וברוכים הבאים לעוד חפירה על טים. אם אתם זוכרים, הצגתי לכם פעמיים את העטים של אופוס 88. חוץ מהדיזיין המוזר והמופלא הזה של הפלורה, רובם נראים כעטים די נורמליים. חלקם יותר עבים, מיעוטם יותר צרים, אבל הם בהחלט דיזיינים שונים, מעניינים וצבעוניים למדי לכל מי שמחפש משהו. האומר הוא מאוד מאוד נחמד. זו פעם ראשונה שהכרתי אותו היה דרך הערוץ של סטיבן בראון, SBRE. כרגע בסגול הזה יש ימה בודו, כי זה מתאים פשוט מאוד לצבע. ואנחנו מדברים על משהו שמגיע עם ציפורנים, יש להם של מספר 5, מספר 6. הם עובדים גם עם בוק, גם עם יובו. צריך להיזהר דרך אגב, אם אתם, יש לכם הרבה ציפורני יובו third party כאלה ואתם רוצים להחליף ואתם לא שמים לב בהקפדה אם קניתם דגם כזה או כזה, אז כדאי לבדוק. למשל הפלורה הזה והבלה הם בוקים, ולעומת זאת החבריקו אומר, השם אומר שריף אגב, אבל הבלה זה בגלל שהיא יפה, לא בגלל שבלה לגוסי. אז הוא דווקא יובו. אז, אבל הרעיון הבסיסי בכולם הוא שיש לכם הברגה כאן שמפרידה את הגוף מהסקשן, והציפורן, סליחה, והמאגר דיו הוא בעצם מאגר דיו ענק של בין 2.5 ל-4 מיליליטר, כמו שאתם יכולים לראות, שפשוט מטפטפים לתוכו עם פיפטה את הדיו, עם טפי. והרעיון הוא שיש כאן שסתום קדמי, זה נקרא לפעמים גם Japanese eyedropper, סתם בגלל שהרבה עטים יפנים התחילו עם זה, אבל זה, לא יודע אם זה המצאה יפנית או משהו, אבל ככה זה, השם כבר התקבע. העטים האלה אגב מיוצרים ונמכרים, כאילו מיוצרים בטיואן, נמכרים בהרבה מקומות מסביב לגלובוס. הבלה, אנשים מסתכלים על זה קצת מוזר, זה מגיע בשלושה צבעים בסך הכל, והתפיסה שלו לדעתי ארגונומית ונעימה, אבל הייתי כאן מעדיף טיפה יותר חלק את ההברגה. עוד לא עבדתי איתו יותר מדי, זה קיבלתי בשביל להעביר על הלמכור. האומר, אני חושב, הוא ממש... הוא טיפה יותר חלק כאן, המעבר מרגישים, אבל לא ממש מפריע יותר מדי, והוא ממש נוח לכתיבה ממש בכל גובה לפי איך שבא, אבל זה לאנשים טיפה ידיים אולי יותר גדולות. הפלורה שאני חושב שלא מיוצר יותר, הוא נובלטי, יש כאן סטפ דאון מאוד רציני, אז לאנשים כמוני זה פחות כיף, אבל אני מסתדר איתו, הוא בהחלט נוח לזה, ואפילו למרות צורתו המוזרה הוא עושה פוסטינג מצוין. הלוואי שעוד יצרני עטים היו תורכים להקפיד על זה, כי יש לפעמים מצבים שאתה כן רוצה לעשות פוסט אפילו אם זה לא המצב הרגיל. ויש לי כאן עוד שניים שהם גם כן של חבר והם למחירה. אחד זה הקולורו, שגם כן מגיע עקרונית עם מספר 6. אבל כאן יש עליו משהו מיוחד היום, יש כאן ציפורן טיטניום סמי פלקס, תוצרת הודו עד כמה שאני יודע, היא מתחילה מקו בהחלט אקסטרה פיין, אבל חלק. יש לי כאן עוד הלכלוכים מהסרטון הקודם של שני עטים איטלקיים, שלדעתי היו שניהם אקסטרה פיין, אף אחד מהם לא היה חלק בצורה הזאת, אבל זה יכול להיות, אני לא יודע, בדרך כלל אני לא אוהב את המגע של ציפורן טיטניום על נייר, כי יש לזה מין תדר כזה של רטיטה שעובר לך לתוך היד, אני לא יודע למה, בעטים של בוק וכאלה, לא עושים להם טיפינג, עד כמה שאני יודע זה הטיטניום עצמו נוגע בנייר, ולכן זה משנה את כל המגע. אם אני לא טועה, בוא נראה, אני רואה שכתוב כאן משהו, אופס, זה מחליק החוצה. כתוב כאן for the love of flex, שזה בהחלט מזהה את המקור של הציפורן הזה.
אתם יכולים לראות שהיא בערך איזה מין סמי פלקס כזה. שכחתי. אם זה מרגיש שזה מתחיל להתייבש פתאום באמצע הכתיבה, זה בגלל שבמצב רגיל, החיבור בין מאגר הדיו לבין הסקשן סגור. אבל שוב, זה המצב הרגיל. אז זה טוב בשביל שלא ינזל לכם בכיס, שכמובן לא ישפריץ בטיסות. זה פשוט, זה כאן, המוט הזה מפעיל שסתום. ברגע שפתחתי את זה, מספיק בעצם, שני סיבובים, עשיתי כאן איזה שלושה. זה לא מה שאפשר לשלוט בכמות הזרימה, שזה יהיה יותר רטוב, יותר יבש, זה כמעט בינארי. זה ממש הבדלים מאוד קטנים של כמות הדיו, לא נראה לי שאפשר ממש לכוון אותה, אבל עכשיו הדיו יהיה הרבה יותר זורם, ואז אני יכול לעשות אולי פלקסינג יותר בקלות. רגע שיזרום לי חזרה הדיו. עוד רגע יחזור לי כאן שטף הדיו. והפיד שלו, אני לא יודע מה עשו, זה נראה לי כמו ניילון ולא פלסטיק ABS רגיל. כנראה בתור חיקוי כלשהו שיהיה נוח לעבוד עם זרם של הרבה דיו בשביל הפלקסינג. אוקיי, הנה התחיל לזרום. עכשיו הוא מניח כמויות נכבדות של דיו על הנייר, ואני אנסה לעשות לו רייל רודינג בכוח, ואני לא מצליח. זאת אומרת, גם אם אני עושה את הפלקסינג הזה די מהיר, קשה להביא אותו למצב של התייבשות הפיד. בואו נעשה איזושהי פנגרמה. צף עץ, כה זך ושקט, ונד, כן אגבס למחרתיים. פן אגבס למחרתיים. טוב, אני לא יכול להגיד שהוא לא נעים. אני צריך לכתוב איתו טקסטים יותר ארוכים בשביל להגיע למסקנות, אבל הוא בהחלט בעל פוטנציאל. אני דגמתי ציפורן דומה כזה, שמגיע מגרביטס פנז, גם כן תוצרת הודו, ואני חייב להגיד, לא היה עד כדי כך נעים על הנייר. וזה בהחלט, אני חושב, אומר שזה ציפורן הטיטניום הראשון שממש כיף לי איתו. אומר שזה בא בבית ציפורן לא מתאים לו, כי הוא פשוט מחליק החוצה. טוב, לא עד שלי, לא אני התאמתי את זה לכאן. יכול להיות שזה היה אמור לשבת בתוך בית ציפורן של, לא של יובו, אלא של בוק או משהו. הייתי משפצר אותו אולי אחרת כדי שלא יטייל, אבל זהו, לא עת שלי, אני אחזיר אותו לבעליו. העת למחירה, וכאמור, ההברגה שלו כאן, אני לא זוכר אם זה בוק או יובו, יכול להיות שזה באמת ציפורן שמגיע מיובו לתוך תושבת של בוק, אני לא בטוח. כן, ההברגה כאן, 1, 2, 3, 4, 3.5 סיבובים. זה אחד הדברים שאנשים מבקרים את אופוס, למה הם לא עושים. אבל זה יותר בטיחותי. הנה כאן למשל, בימים האחרונים, מתעדה לי כל פעם הדיו, ונשפח בתוך המכסה, אבל המכסה מספיק אטום, בשביל שזה לא יעשה לי נזקים מסביב לשולחן. אבל זה באמת, זה רק עדים, כי אני לא רואה את הצבע הזה מחכה לי כאן ללכלך לי את האצבע על הסקשן, הוא פשוט מצטבר כאן במכסה. אני פשוט אשטוף את זה במים וכמובן זה יעבור. לבסוף, יש כאן עוד דגם אחד שלא נתקלתי בו בהרבה מקומות, הוא נקרא הילו. מדובר כאן בגרסה מיוחדת, מוגבלת כנראה, שהוכנה ביחד עם לנון טולבר, שזה איזושהי חברת סטיישנרי, ניירות וכל מיני. נגב את זה. ועליו ציפורן של בחור בשם פבלו מ-fpnibs.com. הוא לוקח כאן, עד כמה שאני יודע, זה אקסטרה פיין כלשהו, אולי גם כן הודי, מטיטניום. בוא נעשה לזה תקריב.
אז פבלו לא מוכר אותם לישראל. ישראלים יצטרכו או להזמין דרך אירופה או לפגוש אותו ביריד העתים במדריד נגיד. אבל הוא עושה דברים יפים, וכאן, כמו שאתם יכולים לראות, זה לא בדיוק קרוספלקס, בגלל שהוא עשה מין חיוך כזה, שהוא חתך פה, ועכשיו אתם תראו, כשאני רק נוגע בו, תראו איך זה נפתח. הוא פשוט מיידית מוותר על כל רצון לאחז בצורה המקורית שלו, וגם לא לגמרי חוזר. צריך כנראה לעשות לו איזשהו קיבוץ חזרה למקום. נעשה לו קצת פזילה של הטיינס, ונראה אם עכשיו אני מגיע למצב יותר נשלט, כי בדרך כלל ממש קשה לשלוט בו, ולכן הבעלים שלו מעוניין למכור אותו, ואני יכול להבין אותו, כי אני אראה לכם מה הדבר הזה מסוגל לעשות. אז ככה, אם אני ממש משתדל בכוח לא ללחוץ עליו, לעשות את זה, לרחף על הנייר, כן אפתח, אבל לעומת זאת את הנוב כאן מאחור כדי שיזרום לי דיו, כי הוא שותה הרבה דיו, ויש סיבה טובה מאוד שהציפורן הזה נמצא כאן על עת כזה עם מאגר דיו כזה פסיכי. וזה בלי שום לחץ שאני מפעיל, תראו כבר כמה line variation אני מקבל. אני משתדל לכתוב רגיל, ממש מרחף על הנייר, משתדל לא ללחוץ עליו אפילו חצי מילימטר יותר מדי עמוק, ואני כבר מאקסטרה פיין עליתי כאן ליותר. בלתי אפשרי כמעט לכתוב ככה, אלא אם כן ממש מקפידים. וברגע שאני טיפה מפעיל לחץ, ממש טיפה, אני בקושי מרגיש שאני עושה את זה. זה אולי לקליגרפים, עכשיו זהו. ואז באיזשהו שלב, או שהרגליים נפרדות, או שזה נפרד בדיוק מהפיד, אבל זה לא לגמרי חוזר למקום. יכול להיות שיש כאן מצב של חיתוך מתלהב מדי, וצריך לשלוח לו את זה לתיקון. על כל פנים, במצב הזה זה לא לגמרי שמיש. עכשיו הוא מוכן למכור את זה לבן אדם שיקח את זה, ינסה לתקן את זה, אני לא יודע, ישלח את זה חזרה ל-FPNIBS וינסה לשכנע אותם לשלוח לישראל אחרי תיקון או החלפה או משהו כזה, אבל בגדול אנחנו מדברים על צעצוע. טוב, תראו איך הוא מפסק. אם הוא היה יכול לעמוד בזה ולצייר את הקווים האלה, זה פלקס שאני לא ראיתי כדוגמתו בשום מקום. כשזה עובד, זה לא תמיד עובד. אני אפילו נסה לעשות פנגרמה, כי אני לא יכול לכתוב יותר מאיזה מילה אחת ברציפות. אני צריך מיד לסגור חזרת הטיינס בהפוך, ואז לנסות עוד פעם לעשות איזשהו קו. ולפעמים זה עובד, ולפעמים זה רייל רוד, ולפעמים זה עובד עוד פעם. זה לא עקבי, זה לא שמיש. הרעיון יפה, פבלו, אבל אני לא יודע. אני מנסה לייצר כאלה דברים בבית, ויש לי כל מיני ניסיונות מוזרים, אבל אני לא אעיז למכור אותם לאנשים בהרבה כסף. כאן למשל, ניסוי שעוד לא סיימתי אותו, ואני עוד אראה לכם אותו כשהוא יסתיים ויעבוד, אבל לקחתי כאן ציפורן, פלדה פשוטה של ג'ינהאו, וניסיתי לשכנע אותה לעשות תרגילים כאלה, שזה נחמד מאוד כשהדיו לא מפסיק באמצע את הזרימה שלו. אוקיי, אז זה משהו מאוד ניסיוני, זה משהו בתהליכים כרגע, שעוד לא גמרתי להבין אותו ולעבוד עליו, וכשיהיה לי משהו להראות אני אראה לכם, אבל כאן זה הרגשה כאילו משהו ניסיוני כזה נמכר לאנשים בלא מעט כסף בשוק. אז, וזה לא שם, זה עוד לא מוכן לפרודקשן, מה שנקרא בעולמנו. יש לי הרגשה שכשזה יעבוד יפה, זה יעבוד יפה מאוד. אבל כרגע זה פשוט לא... תראו את הדבר הזה, זה ממש נראה כמו מצבטיים של איזה סרטן. אז בקיצור,
הרעיון יפה, הביצוע פחות, למחירה למי שרוצה להתעסק עם הדבר הזה. זהו, זה כל מה שהיה לי להראות לכם היום בעצם כמה עתים. אז כאמור, חוץ מ... נסגור את זה חזרה, חוץ מהאומר והפלורה שהם שלי מהבית, יש כאן שלושה, ועזבו את הפלקס המוזר הזה, יש כאן שלושה שהם למחירה, את ההיילו, את ה... שכמובן להחליף לו לאיזה מספר חמש אחר, את הקולורו ואת הבלה, שאני לא זוכר כרגע, זה בטוח בוק, זה נדמה לי יובו, זה יכול להיות יובו מספר חמש, אני לא בטוח, גם הם למחירה, לא שלי, אני מחזיר אותם לבעלים, הוא ברעננה די קרוב, אם מישהו מעוניין, יכול להיות שהוא עדיין ירצה למכור אותם. זהו, אז עד לפעם הבאה, שיהיה לכם יו ונייר מסמכים, ותשמרו על עצמכם קרובים לממד, ואל תשתו את כל הדיו, לפחות לא לבד, שתפו עם עוד מישהו. בחיים.